אני מודה לכם, לכל משפחת עלה, שאתם מזכים אותי להיות שותף איתכם, לשמוח ביחד עם בתיה, לשמוח עם שקט, לשמוח עם שמעון, לשמוח עם נועה, לשמוח עם גולדי, ולשמוח עם אלי יאיר. לשמוח עם כולכם, לשמוח עם המשפחה שלכם, כי אתם ברוך השם זוכים לדבר גדול, כי אתם מיוחדים מאוד, אתם טובים, אתם מוצלחים, ואתם גורמים להרבה אנשים מסביב לחייך. כל אחד ואחת מכם זה נר אחד גדול, כל אחד ואחת מכם נותנים אור ונותנים חום. נתפלל לקדוש ברוך הוא שהשמחה והבריאות יהיו עמכם ועם כל משפחתכם.